אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל התחושה שאתה נוהג ברכב ישן כזה, לעומת רכב חדש, זה שונה בעניין שאי אפשר להסביר. החיוכים שיש לאנשים שהם רואים אותך נוסע עם האוטו. התחושה עצמה, אין לי איך להסביר את זה באמת, זה משהו כזה שאתה מרגיש. געגוע. געגוע לרעש המנוע. געגוע למה שכבר כמעט נעלם. האהבה שלי לרכבים עתיקים זה שגדלתי, שהייתי ילד קטן, תמיד אהבתי להסתכל איך שאבא שלי מתקן את הרכב, היה נכנס מתחת לרכב, מתקן אותו, מסדר, משפץ, והלכתי בעקבותיו, כאילו, אהבתי את זה, זה הובי, היום זה הובי. לכל אחד משהו ייחודי ויקר לליבו. עכשיו, כל רכב נשמע אחיד. למה נתגעגע בעתיד? למה שנשמע זהה? במכונות האלה כאן אפשר לראות במגוון שקיים, כל אוטו יש לו את החזות שלו, את הפרצוף שלו, את העיצוב, אם זה הכנפיים, אם זה הדלתות, תא נוסעים, ההגה שונה, מיקום שונה, הידית הילוכים או ארוכה או קצרה או שונה, הכל שונה, כל אוטו יש לו את המבט שלו ואת החיוך שלו, וזה מפליא. פעם לא היו מוסכים. אנשים עזרו לתקן זה לזה רכבים כמו אחים. כשהייתי צעיר, אני חושב בן 12, מישהו היו זורקים את המכוניות, הפסיקו לנסוע איתם, לא היה דבר שנקרא מחזור או רכבים היום שזה גריטה. אנשים פשוט הפסיקו לנסוע עם האוטו, זרקו אותו לאיזשהו תיאור, ובמקום שגרתי, מישהו זרק מכונית כזאת, אני חושב שמודל 40 ומשהו. אני פשוט קפצתי על הרכב הזה והתחלתי לחפש איך אפשר אולי להנציל אותו, אבל לא היה סיכוי כי כבר פרקו בינו המון חלקים. זה קלאסי, זה כיף, זה יפה. אין משהו יותר יפה מהצפנות. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so. אני אגיד לך את האמת, זה ברגע שגם המשפחה אוהבת את זה, וזה כאילו מגיע עוד לפניי, זה גם מגיע מאבא שלי, והנה גם עכשיו אח שלי הקטן. זה לאט לאט ככה, כולנו ביחד, זה תחום, זה כמו, זה בור כסף, זה לא משנה כמה אתה באמת תשקיע ברכב, אתה לא משקיע בו בשביל למכור אותו ביותר, אתה משקיע בו כי אתה אוהב אותו, כי אכפת לך. זה לא באמת משנה הכסף שאתה נהנה בתחביב הזה. צורת הנהיגה ברכב הזה שונה לחלוטין. הנהיגה כאן, מאחר וזה רכב שאני צריך להיות קשוב לו במשך הנסיעה. אני שומע את המנוע, שומע את המיסבים, את הגיר איך הוא עובד. ברכב אוטומטי חדש, אתה נותן גז, נכנס לאוטו ונוסע. לא מעניין אותך, אתה שומע מוזיקה ורדיו, פה אתה שומע את המנוע. שומע את הרעש מסביב, כדי להבין את התחושה, האם הכל תקין. Song to sing. I believe in angels. Something good in everything I see. סבא שלי למשל הוא עיוור. ועם הזמן הוא התעוור. וכאילו עכשיו שאני מגיע אליו ואומר לו שסיימתי לשפץ את האוטו, ישר, בוא קח אותי סיבוב וזה עושה לי ישר, זה כמו פעם. הרגיש לו בדיוק כמו פעם. וזה מדהים, מדהים לראות את הדברים האלה. פעם אני אמרתי שאוטו מודרני צריך יד אחת ורגל אחת בשביל לנהוג, את אלה אתה צריך 2 ידיים ו2 רגליים בשביל לנהוג אותם. לפעמים עם כל הקדמה, אין כמו התקופה העתיקה. Well, I'm driving down the road in my Cadillac. Traffic lights nearby are all turning black. Drinking gasoline is all I do. Drinking gasoline to get over you. We were doing swell with a short way from heaven to hell. Well, I met
you in the desert at Zabriskie Point. Out of gasoline, ran out of oil. You really filled my tank, you quite tuned me up. Drinking gasoline out of your silver cup. We were doing swell, what a short way from heaven to hell. Well, I drove 10,000 miles away from home. See no traffic jam, but in no desert storm. Drinking silver cup is all I do. Drinking silver cup